ברשות מורה ורבותיי, קהל קדוש, ברשות הרבנים וכל הקהל הקדוש. והנה אנשים צדיקים, אנחנו בשערי תשובה פרק שני, אות ט' בעמוד למדבב. והנה אנשים צדיקים וישרים בליבותם, שאגה להם כלבי תמיד במחשב אותם. דווקא הצדיקים והישרים בליבותם, המצפון שלהם זועק לעורר, כל אחד מרגיש במחשבה שלו, וינחמו וינהמו על חטאיהם כנהמת ים. התכוון הרב, אדם שהוא לצערנו כבר שקע בטומאה, שקע, לא מרגיש, הוא כבר, רחמנא ליצלן, כמת נשכח מלב, כבר לא מרגיש, לא חלי ולא מרגיש. אבל אדם שישבור עד שמיים, אבל לפעמים קורה לו איזה, לפעמים עובר איזה יום לא למד טוב, לפעמים לא התפלל כהוגן, זה זועק מליבו, מרגיש את הכאב, כי הוא ירא שמיים, כי הוא משתדל. כשלא הולך לו, זה מצער אותו, נהמה בלב שלו כנהמת הים. ועל אשר קצור קצרה ידם מעבודת השם. אפילו עשו, אבל לא עשו את זה בשלמות. כי על זה יפשע גבר והרבה אשמה כמו על העבירות החמורות. אצל אדם אל השמיים על זה שהוא קיצר מעט, הוא לא השלים איזה דבר והשם, ליבו זועק כמו עבירה חמורה. כי הרגש שלו עוד חי, הוא עוד מרגיש כל דבר, אז הוא כואב לו. גם על דברים שבעיני אחרים הם קלים, כואב לו מאוד. כי העניין שאמרו אבותינו זכרונם לברכה, בירושלמי חגיגה, ויתר הקדוש ברוך הוא על עבוד הזר הגילוי עריית שיחות דמים, ולא ויתר לעוון ביטול תורה. מדובר בזמן החורבן, אפילו כשוויתר על עבוד הזרה בגילוי עריית, ועוון ביטול תורה לא ויתר. כי זה, עוון ביטול תורה, הוא גם מצרעי השם. כשאדם יחפש טוב, יפשפש, הרי אמרו בגמרא, אם רואה אדם שיסורים באים עליו, יפשפש במעשה. פשפש ולא מצא, יתלה בעוון ביטול תורה. שאלו המפרשים, וכי כשפשפש, חיפש, ממה זה קורה לו היסורים? הוא לא חיפש בעוון ביטול תורה? הרי תלמוד תורה כנגד כולם. אז גם עוון של ביטול תורה הוא כנגד כולם. אז אם הוא פשפש, אז ודאי פשפש גם בעוון ביטול תורה. אז מה הגמרא אומרת? פשפש שלא מצא, יתלה בעוון ביטול תורה. כאילו עד עכשיו בכלל לא עלה על ליבו עניין של ביטול תורה. הלא זה מהגדולים ומהכולי הכי גדול. אז איך זה, איך הוא לא מחיפש? אף כי מלאור הרע האנשים אשר עיקר מחשבותיהם ומעשיהם על חפצי גופם ואהב לזמנם. ומה אומר הרב, אפילו שהם מלאו רע כעיקר מחשבותיהם, כל הדאגה וכל מה שמשקיעים ורצים ומתאמצים, זה על העניין של להשיג הישגים פרטיים שלהם לענייני הגוף. להשיג איזה רכוש, להשיג איזה נוחות, דברים כגון אלה. אף כי מלאו רע אנשים אשר עיקר מחשבותיהם ומעשיהם על חפצי גופם והבלי זמנם. ובסוד היראה אל תבוא נפשם.
כאילו העניין יראת שמיים בכלל. עבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי. ענייני הנפש לא דורשים, לא מחפשים. ולהשתונן בקיליותם עליה, על העניין של השמיים, אל תחת כבודם, כאילו זה לא שייך להם. משקיות לבבם וחדרם ומשקיותם לעיתים מזומנים, ולא ייתנו חלק התורה בעסקה. בכל מה שהם עוסקים, לא נותנים חלק התורה. מה עם התורה? אדם דואג. אני זוכר פעם אחת, הייתי גר בבני ברק בהתחלה, במקום מאוד מאוד קטן, עם הרבה ילדים, והיינו גרים איזה, ממש בצורה הזו, פעם באו איזה אנשים חשובים, זאת אומרת, מבינים, חברים, ואמרו, תראה, פה זה לא טוב לילדים. חשבתי, מדברים מצד שזה קדם, אמרו לי, לא, אין פה שמש. בבית הזה אין שמש. וזה לא בריא, צריך מקום שיהיה בו שמש, ילדים קטנים, צריך שמש. אז התחלתי לחשוב. אז אני זוכר שאלתי את הרב, רבי משה חדד, עליו השלום, שהיינו לומדים אצלו. אמרתי לו שאחד אדם שמבין, אדם מבוגר ומבין, ואמר לי שלא טוב לגור בלי שמש. הבית אין בו שמש. אז הוא אמר לי, כי מה אני חושב לעשות? אולי נחפש בית שיהיה בו שמש. אז אמר לי, ומה עם ביטול תורה? ברגע הראשון לא הבנתי. זה האמת, לא הבנתי מה הוא מתכוון. מה עם ביטול תורה? אנחנו מדברים על שמש, על ילדים, הוא אומר לי, מה עם ביטול תורה? אבל כמו לא היה מדבר כמעט, רק מעט, מילה שניים, וישת כאן. אז אחר כך התבוננתי והבנתי מה הוא מתכוון. כשבאים לעבור דירה, יש בזה הרבה זמן בטלה לחפש ולמצוא, לחכה עברה. אז הוא אומר, אתה דואג, כאילו אתה אומר, אתה דואג על השמש, אבל מה אם ביטולת את זה ואתה בחשבון? פעמים אנחנו מביאים בחשבון הרבה דברים, קרובים ורחוקים, קלים וחמורים, אבל לא מביאים בחשבון את הצדדים הרוחניים שבדבר. בדבר הזה שאני הולך לעשות, אז האדם מתחיל למנות את המעלות ואת החסרונות. אם אני עושה ככה, יהיה ככה. ואם אני עושה כך, ואם כך, ואז הוא עושה לעצמו כעין מאזן לדעת מהם רוב הדברים לפחות. אבל השאלה אם הוא מביא בחשבון, מה עם התפילות, מה עם התורה, יש הרבה דברים שכאילו הם בצד, הם דברים שלא, זה הרב פה אומר, מביאים בחשבון כל מיני דברים, אבל דברים של הגוף, דברים של הגשמיות, אבל ענייני הרוח, ענייני עבודת השם, כאילו זה בצד, כי זה מראה שאדם לא נותן את המשקל הנכון לענייני תורה ולעד שם. כאילו דבר, אם נביח גם קצת תורה מה טוב, אם לא, זה לא כל כך נורא, זה היום ונורא, שאדם משאיר את הלימוד תורה, כאילו לא מפריע, הוא מביא חשבון. פעם אדם רוצה, ואדם רוצה לנסוע לאיזה מקום. ואז הוא עושה חשבונות. איך הנסיעה, וכמה כסף צריך להכין, אם זה כדאי מצד זה, כל מיני צדדים, מחשב. אבל בראש ובראשונה צריך לחשב
כמה זמן אתה מקדיש לזה, כמה תורה אתה מפסיד על זה, כמה תפילות אתה עלול להפסיד בגלל זה. ובדברים האלה אדם את זה הוא משאיר, כאילו לא נוגע. אין דורש לנפשי, לענייני הנפש, ענייני הרוח, אין דורש ואין מבקש. לא עושים חשבון. לא מביאים את זה בחשבון בכלל. זה דבר, לפעמים אני אגיד גם דוגמה אחרת, לפעמים אדם צריך משהו והוא רוצה שהילדים שלו יעזרו, יביאו לו, ואז הוא מתחיל לחשוב, אומר בן פלוני הוא עובד, עובד, אם הוא יבוא לעזור לי הוא יפסיד יום עבודה, ובן אחר עכשיו נמצא באיזה עניינים, משל, באיזה, עושה איזה, עומד לקבל איזה תואר. אז מי יעשה? זה, הוא לא עומד בכל אלו, בכל אלו יכול. אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. מי שעוסק בתורה הוא בן חורין. צריך להיות בדיוק להפך. זה אם אלך ומבטל תורה. ביטול תורה כל רגע זה הפסד של אפילו החשבון הפשוט שהחפץ חיים עשה. בכל דקה אדם אומר 200 מילים. בכל דיבור רגיל שאדם מדבר יש בדקה 200 מילים. אם חס ושלום מדבר לשון הרע, בכל דקה 200 עבירות. אם לומד תורה, בכל דקה 200 מצוות. אם אני מבטא אותו תורה, ילך ויבוא 3 שעות. פעמים אנשים אומרים, בואו תעשה חופה, לוקח שעתיים שעושה, לא, בסדר. נכון, פעמים אין ברירה, פעמים, אבל כמה שאפשר, מיעוטו יפה, הרי מה ימנים אותו לזה? בשביל איזה שטות, בשביל שהוא רוצה להתחבד בזה, מה אכפת אם יעשה לו את זה רב פלוני או רב אלמוני, שפעמים אחת כבר נמצא שם, הוא קרוב, בשביל מה לבטל? צריך אדם להיות חשבון של התורה, צריך להיות בראש החשבונות. צריך להיות שקול כנגד כולם. כשאדם לא מביא את זה בחשבון, זה עלבונה שלו. אמר רבי ישוע בן לוי, בכל יום ויום בת קול יוצאת מעל חורב, ומכריזת ואומרת, אוי להם לבריות, מעלבונה של תורה. אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. אז מה, אז פעם, הסברנו כמה פעמים. עדיין שאנשים חושבים על זה עלבונה של תורה, זה אלה שמדברים נגד התורה. עושים צחוק או ליצנות מהתורה. ודאי, עוונם חמור, ודאי. אבל זה לא עלבונה של תורה. אדם כזה שהוא לא יודע להעריך תורה, עלבון כולו שלו, הוא עלוב, הוא מסכן גדול. תורה הזאת שכל הגויים יודעים ערכה, חלקם מכריזים על זה בכל הקולות, חלקם תומנים את זה בליבם וחנאה מפעפעת ושנאה נגד היהודים, בגלל שיודעים שהתורה היא אמת. והוא יהודי ועושה צחוק או ליצנות מתורה, אין עלוב ממנו. זה לא עלבונה של תורה, זה עלבון שלו. מה זה עלבונה של תורה? אדם שהוא ירא השם, ואפילו לומד תורה וקובע עיתים, אבל כשבא לעשות חשבונות, מחשב מה עם זה, מה עם זה, החשבון של התורה, הוא משאיר בצד כאילו, ואותי השלחת אחרי גפך. את זה הוא משאיר, זורק. זה עלבונה של אתה, אדם מראה שמיים. אז אתה מביא בחשבון לא להפסיד ממון ולא להפסיד איזה דבר שיש לך במשפחה או לא להפסיד. ועל את השיעור של התורה אתה לא מביא בחשבון. על זה יוצאת בת קול מהחורב, מכרזת ואומרת אוי להם לבריות מהעלבונה שלו. זה העלבון שכואב. שהם בני תורה, שהם תופסי תורה,
זה הנביא אומר, נביא ירמיהו אומר, תופסי התורה לא ידעוני. זה כואב. אם זה אדם זר, שהוא רחוק מהתורה, אבל תופסי התורה לא ידעוני, לא יכבדו את התורה, לא יביאו אותה בראש כל החשבון. שתהיה תמיד היא בראש. זה צריך תמיד לדעת, ברוך אתה. מלך העולם שהכל יהיה. ומקרב ליבם אבד חשבון על נפשם. כי גוי עובד עצות המה, כמה הם במדרגה התחתונה, עד שלא מביאים בחשבון ענייני התורה והפסד הלימוד תורה. ואמרו רבותינו זכרם וברכה, בין 60 לזקנה, בין 70 לשיבה, בין 80 לגבורה, בין 90 לשוח, בין 100 קילומטר עברו בתי מן העולם. והייתה כוונתם, זיכרונה וברכה, בדברים האלה להזיר על התשובה. זה לא סתם באים לתת לנו פה תוארים ותאריכים, באים לעורר את האדם. חיים עוברים, שנים חולפים, והזמן חולף, מתי יעשה לביתי? להזיז שישוב האדם על קיצו בהגיעו לימי הזקנה. צריך לחשוב תמיד. ביום המוות, מיום היוולדו. מתי מתחיל יום המוות? מיום שנולד. למה? כי מאז מתחיל הספירה. כשאדם נולד, השם חוצב לו כמה יחיה לכל אחד. אז אדם שחצבו לו שיחיה 120 שנה, והיו ימיו 120 שנה. יש לו הרבה זמן, 120. עכשיו היום הוא נולד, זה היום תחילת מעשר. 120 שנה, איזה יופי, כמה זמן. אבל מתי מתחילים לגמר, מתי מתחיל יום המוות? היום נולד, כשעבר היום כבר יש 120 פחות יום. עבר שבוע, יש 120 פחות שבוע. כשנהיה בן שנה כבר אין 120, נשאר לו 119. עברו 20, נשאר 100. עברו 50, נשאר 70. אז יום המוות הוא מתחיל מיום היוולדו. החשבון מתחיל מאותו. אבל עם כל זאת, אדם צעיר קשה לו עוד לחשוב במושגים, כי אנחנו רואים בעוונות. בעוונות השם יאמר די כמה צעירים. אבל בכל אופן מגיע ימי הזקנה, ושאמרו בין 60 לזקנה, בין 70 לשיבה, הגיע ימים כאלה ואתה עוד יושב בחיבוק ידיים. אתה עוד יושב, צריך אדם כבר להתחיל לחשוב איך לנצל כל רגע יותר, איך לנצל כל שעה, איך להיות, שלא לאבד כבר מה שנשאר, כמה שנשאר, זה לא כמו מה שעבר. כבר הולך ופוחת. ואדם צריך לחשוב חשבון שעה. אדם צריך תמיד לחשב את דרכיו. ואחר הגל קרבה איתו, לבוא איתו, יעזוב חפצי הגוף. יצור שיהיה הלימוד הזה, שכחתי להזכיר. לעילוי נשמת הגאון הצדיק רבי עמרם אל חדד בר שמחה על הראשם היום. אחרם הוא היה בדין מקודש, צדיק תמים, ותמיד חכם עצום. והיום הלך העולמו, ואמרות אחרי סורים חשים. הרצון שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. יעזוב חפצי הגוף ותאבותם ויתקן נפשו. כבר אדם צריך להתחיל לוותר על עסקי הגוף, רוצה את זה ורוצה את זה. יחסיר מזה ויוריד מזה וישים את מחשבתו ואת התאמצותו
על ענייני הנפש. יתרקן נפשו, ובהגיעו לימי הסיבה יוסיף לגרש מניבו עניין העולם. ולפי מיעוט השנים הבאות, ימעיט בעסק העולם. כפי שמתמעטים, כי כל הזמן אדם נשאר לו פחות. אז לפי זה הוא צריך למעט מניבו עסקי העולם הזה. והתייחד תמיד להתבונן ביראת השם, ולחשוב עם נפשו, לתקן מידותיו ולבקש תורה ומצוות. התחיל לשים מגמתו ומחשבתו איך להרבות. איך להרבות מצוות, איך להרבות מעשים טובים. ומה שאמרו בין 90 לסוח, ומלשון ישפוך שיחו לסוח בשדה. ויצא יצחק לסוח, אמרו זה תיקן תפילת מנחה. אז זה לסוח, אומר מלשון שיח, יש שגורסים לשוח, דהיינו שאדם כבר, הגוף שלו כבר מתכופף כלפי מטה. כמו שפרשו רבותינו, זוכרנו לברכה, יצחק תיקן תפילת מנחה. זו ויצא יצחק לסוח, הוא הלך להתפלל מנחה. שאינו יצא יצחק לסוח בשדה. כי אחרי שהגיע ל-90, ראוי לו להיות כל עסקו בתפילות ובתהילות השם ולשיח בנפלא. שיחו בכל נפלאותה. להשיח כל הזמן, דבר תורה, דבר מצוות, דבר חיזוק, דברי מוסר, דברי התעוררות. ודיבר שלמה עליו השלום בעניין ימי הזקנה, שלא יתעצל האדם בהם מעבודת השם יתברך. בימי הזקנה גם צריך אדם נחלש, אז הוא מתעצל. לפעמים במקום להוריד מענייני העולם, אז הוא ממעט מענייני עבודת השם, כי אין לו מספיק כוח. אז אדרבה, קצת שיש, נצל את כולו לתורה. על כן אמר, בבוקר זרע את זרעך, ולערב אל תנח ידיך. כי אינך יודע איזה יכשר, הזה או זה, אם שניהם כאחד טובים. אומר, בבוקר זה זרעך. כשאדם צעיר, אז הוא זורע. לערב, אל תאמר, אני כבר, לא, אל תנח ידיך, תמשיך. אתה לא יודע איזה הכשר, אתה לא יודע מה יותר טוב, אתה לא יודע איפה תצליח יותר בעבודת השם. אומר הרב, עליו השלום, המשיל ימי הילדות והשחרות לבוקר. הילדות והשחרות, שחר נעוריו, המשיל אותם לבוקר. בימי הזקנה לערב. ימי הזקנה קורא להם ערב, בערוב ימיו של אדם. והזרע דרך משל לבנים ולתלמידים. זרע זרעיך זה הבנים והתלמידים. כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, כי נשא אישה בילדותו, יישא אישה בזקנותו. יעמיד תלמידים בילדותו, יעמיד תלמידים בזקנותו. כמו אדם, כמה שיכול, זאת אומרת, לא יישאר בלי עשייה, לומד תורה בילדותו, ילמד תורה גם, לא יגיד, אני כבר למדתי, כבר למדתי מספיק. פעם דיברתי, סיפרתי, מישהו שאל, למה לא בא לשיעורים? חבל, הייתי עוד, היינו מלמדים שם, בשלומי הולכים לכל המקומות, מלמדים. אבל מה אתה לא בא? חבל. תבוא, אמר לי, אדוני, אני כבר למדתי תורה כמעט 50 שנה, יום-יום. אמרתי, לא ברוך השם, שריך. אדרבה, תוסיף. אמר, לא, מספיק, די. אמרתי, לא, אם אתה למדת 50 שנה תורה, זאת אומרת, התחלת באיזה גיל? אמר לי, מגיל 10. אמרתי, אז יש 60 שנה שאתה אוכל. אמר, נכון. אז תפסיק לאכול 3 חודשים. אתה רוצה להרוג אותי? אפילו משה רבנו עשה רק 40 יום. ואתה רוצה אני 3 חודשים? אמרתי לו, לא, לא רוצה, כי אני שואל אותך אם זה אפשר.
אי אפשר, מה פתאום? בחודשיים אי אפשר, מה צריך לאכול? אמרתי, אדוני, כמו שהגוף אוכל, ולא אומר כבר אכלתי 60 שנה, אלא אוכל עוד, ולא פעם אחת ביום, אלא כמה פעמים. גם התורה, שהוא המזון של הגוף, לא אומרים כבר למדתי 50. לומדים, כמו שכותב הרמב״ם, שאדם חייב ללמוד תורה. ביום ובלילה. בין אם הוא צעיר, בין אם הוא זקן, בין אם הוא עשיר, בין אם הוא עני, אפילו חולה ובעל איסורים, אפילו בעל אישה ובנים. ואומר שם, וילמד תורה עד סיבולה בתאית, עד יום אחרון, עד רגע אחר, חייבים ללמוד. אפילו כבר חולה ולא יכול להשתדל, להתאמץ. זה חובה של תלמוד תורה. הוא כבר למד 90 שנה, למד 100 שנה. המשיך ללמוד. צריך להמשיך. כי עובר אותו זמן של החיים פה, ואדם כבר לא עוזר כלום. במתים חופשי. נכון, אמת הדבר, שגם בעולם הבא לומדים תורה. יש יחלות, יחלות, ולומדים, ודאי. וכי מה עושים שם? לומדים, אבל לומדים ברמות, ונהנים מזיו השכינה, שומעים תורה מפי הקדוש ברוך. אבל זה לא מצוות תלמוד תורה, כבר הוא לא יכול לקיים. זה לימוד תורה שהוא אדרבה, בחינת שכרם של צדיקים, חלק מהשכר זה הלימוד בדרגות האלה, זה נקרא להידבק עוד יותר בשם יתברך. ילכו מחיל אל חיל, ראי פני אלוהים. אבל המצווה של תלמוד תורה, אדם מקיים רק בעודו כאן. אחרי שיוצא מכאן כבר אין לו מצוות תלמוד. שום מצווה לא יכול לקיים. לא מצווה של חסד, לא מצווה של שתלויה בממון, ולא מצווה שתלויה בגוף, שום דבר. גם תלמוד תורה. אז אם כן, כל זמן שהאדם יכול להוסיף עוד מילה, זה עוד מצווה של תורה. אין ערוך אליה. לא יערכן הכסף וזהב, כל חפציך לא ישובה. קרא היא מפנינים. זה התורה. האדם יאמר, אני כבר למדתי, מה כבר? תלמד ותלמד ותשאף עוד. וגם תוך זה אתה יכול, אתה לא תסתפק בזה שאתה הולך איזה שעה בערב או בבוקר, אם יש זמן, תחטוף, חטוף ואכול. כמה שאתה יכול לגנוב, כמה שאתה יכול לגזול מהדברים, וממעט בעסק, ואז בתורה, תמעט מעוד שינה, מעוד אוכל, מכל דבר תמעט. ותחטוף זמן, תגנוב מהזמנים, בין זמן לזמן, בין אכילה לאכילה, תמעט בדיבורים, תמעט בעיתונים, תמעט בפוליטיקה, בכל מיני שטויות ועברים. ותוסיף תורה. יעמיד תלמידים בילדותו, יעמיד תלמידים בזכנותו. כי אולי יצליחו בני הזכונים בתורה ומצוות מבני הנאורים. לפעמים התלמידים שמעמיד בזכנותו, מילנו גדו מרבי עקיבא. לימד 14,000 תלמידים. ואבונותינו הרבים, כולם מתו בין פסח לעצרת. היה עולם שומם. הקחו עמית 5 תלמידים שמהם התקיים העולם כולו. זה 5 רבי מאיר ורבי שמעון. רבי אלעזב, רבי יוסי, רבי יהודה, שמהם התחיים העולם, מהם יצאו כל התאים, כל הלימוד תורה לכל הדורות. וכן התלמידים אשר יעמיד בזכנותו, אולי יצליחו מן הראשונים, או יהיו כאחד טובים, אולי יהיו באחד זה וזה. אחר כן אמר, ומתוק האור וטוב לעיניים לראות את השמש, שמש. אז הוא אמר, ומתוק האור,
וטוב לעיניים לראות את השמש. עכשיו הוא בא להסביר מה המשמעות, ודאי שמתוק האור. וכי החושך מתוק, ודאי שהאור מתוק. מה העניין שאומר מתוק האור וטוב לעיניים לראות את השמש? פירוש, חזר לדבר על ימי הזקנה, שימשיל אותם לערב, ומפני כי הזקן לא יטעם את אשר יאכל ואת אשר אשתי מגיע גיל, שהפה שלו כבר לא טועם, לא מרגיש כמו בגיל הצעירות. כי דברי ברזילי הגלעדי בשמואל בית אמר, כי ישלו לזקן להנות ממאור השמש ואל תקצר נפשו עליו. אומר שלא יתעצב, גם אם הוא לא יכול להנות מאוכל, יענה מאור השמש. כי קוצר הנפש מונע את האדם ממלכת שם. קוצר הנפש זה העצבות, הדיכאון, זה נקרא קוצר הנפש. לא תקצר נפשו, לא יגיד אני אין לי זה וחסר לי ואני כבר זקן. ישמח שעוד רואה את האור. ישמח שיש שמש. כוונה, ישמח במעט שיש לו בכל דבר. בפרט שזה אור השמש או אור התורה הקדושה. אם הוא יכול עוד ללמוד משהו, הוא יכול עוד להקשיב. אם הוא יכול להתפלל, כל רבה יחפש. ברוך השם שאני עוד יכול לעשות את זה. לא יצטער על מה שהוא לא יכול לעשות. ישמח במה שכן יכול לעשות ועושה. אל תחצר נפשו, כי חוצר הנפש, העצבות שאדם מביא לעצמו, מונע את האדם ממלכת שמיים. העצבות באה מצר הרע. כדי למנוע אותו להחליש ולרפות את ידיו, רפיון גדול, שלא ימשיך בעבודה השם. זה העצבות היא עושה. אדם כאילו מצטער על משהו, אבל זה עצבות כולה מצר הרע. לדקות לב האדם, כדי שיתרפו ידיו בעבודת השם. אז מה אומר? ויערב לו האור כאשר יערכנו לעומת ימי החושך הבאים. עוד יש לו אפשרות, כי מגיע הזמן, יגיעו ימים אשר תאמר אין לי בהם חפץ. כאשר יזכור במקרא אשר למטה מזה, כי אם שנים הרבה יחיה האדם, בכולם ישמח. כמה שיחיה ישמח, מה זה בכולם ישמח? כשיש כוח גדול ישמח בו. כשהכוח נחלש ישמח מה שעוד נשאר לו. ישקש גם זה לא זוכים. ויזכור את ימי החושך, כי הרבה יהיו כל שבא הבל. פירוש, גם כי יסכין האדם מאוד, אל יהיה על עצמו למסע. לא ידכא עצמו וכאילו נושא עצמו בקושי עד שהוא מכביד על עצמו. יהיה על עצמו למסע. וכן המסע הוא דבר חיצוני. אדם מרים איזה שק, מרים איזה מזוודה גדולה, איזה קרטון מלא. אז זה נקרא מסע. המסע הוא חיצוני על גופו. אבל ויום יהיה עליי למסע. לפעמים אדם בפשוטו, אדם מזדקן, הרגליים כבר קשה להם לשאת את הגוף. אז גופו נהיה עליו למסע. ויום יכבד קצתי על קצתי. חלק ממני נעשה כבד על חלק אחר. זה הגוף, אבל גם, כבד גם בחינה נפשית, שהמצב מתחיל להיות דיכאון, אז זה גורם לו. אולי נעמוד פה ונדבר קצת ונחזור על זה בשם שבוע בחלק הזה. עכשיו משנכנס אדר מרבים בשמחה. מה זה מרבים בשמחה? צריך להיות שמחה יותר גדולה משאר ימים. כי אמרו רבותינו שמזלם של ישראל הוא מוצלח יותר באדר. אז מרבים בשמחה. לפי מה שאמר לנו רבנו יונה,
שקוצר הנפש מקצר בעבודת השם. זאת אומרת, העצב והעצבות והדיכאון מקצר, לא נותן משאיר כוח לעבוד. אז אפשר לומר, מה זה מרבים בשמחה? מרבים בעבודת השם על ידי השמחה. כי ככל שאדם משמח את נפשו, תודה רבה. כך הוא מרבה, יש לו כוחות ויכול להרבות, הרבה בתורה, מרבין בתפילה, מרבין במצוות, על ידי השמחה שהוא עושה. אם העצבות היא שגורמת קוצר נפש, והקוצר נפש גורם לקצר בעבודת השם, גורם למעט, אז כשנכנס הדר מרבים בשמחה. צריך להרבות בתורה, להרבות במצוות, על ידי שמחה. כי השמחה נותנת חיות, השמחה נותנת חיזוק בכל האיברים של הגוף ושל הנפש. על כן מרבים בשמחה. זה צריך להתבוננות על זה, זה לא בא מאליו. השמחה היא לא באה מאליה. השמחה, אדם יכול לייצר אותה. אדם יכול לברוא שמחה אשר ברא ששם. יכול לברוא שמחה בליבו על ידי מחשבה נכונה. כשבא לו עצבות, יתחי אותה מעלה. תגיד, למה אני עצוב? ברוך השם. אם חסר לי זה, או חסר לי זה, אבל ברוך השם, יש לי עוד הרבה דברים טובים. אני יכול עוד ללמוד, אני יכול עוד ללכת לבית כנסת, אני יכול עוד ללכת לעשות צדקה וחסד. יחפש את הדברים הנכונים, ויעודד את עצמו, וינער עצמו מן העצבות. לא להשאיר העצבות. התקופה הזאת, הקשה שעברנו ועוברים עוד, עושה איזה אווירה של דיכאון כללי בכל העם. הדאגה, ומה יהיה פה, ומה יהיה שם. ואלה שכל הזמן מדברים על הדיו הזה, הם לא חכמו, ישכילו, הם יכולים להראות גם קצת אור, קצת שמחה, והם מרבים רק בחושך, לא מרבים בשמחה. מרבים רק בדיכאונות, ומחפשים רק דברים רעים, כי זה דרכם, אומרים, דברים טובים זה לא מעניין. זה לא מעניין, הם רוצים דברים מעניינים. אז מכניסים דיכאון בתוך העם כולו. אחר כך הוא צריך יותר רופאי נפש, קצת שמחה, לדבר על הדברים החיוביים, להראות, להרבות אחדות, להרבות אחווה, למעט קצת ביקורת, ביקורת עד שהרסו את הכל, ושום ביקורת אמיתית. רק בשביל לנגח אחד השני, רק בשביל... זה לא ביקורת. ביקורת זה כשאדם מבקר כדי לחפש איך להתייעל, איך להתחזק, איך לתקן. אבל ביקורת שבאה רק לנקר אחד עיני השני, זה לא ביקורת. זה רק מלחמה שהורסת רחמנא ליצלן אחד השני. מרבה חלישות, מרבה עצבות, מרבה חוסר שמחה בעם, וגורמים הרבה רעות. אסור לנו להתאפס, לא לשים לב להם, לא טוב ולא, ולא תשמע אליו, ולא תיתן דעתך על כל השטויות האלה. כל אחד ישתדל בתוך ביתו, במשפחה, להכניס חיות, להכניס שמחה, זהו מרבים בשמחה. להרבות בפועל בשמחה. להרבות בשמחה ממש, לדבר דברים של שמחה. גם כשאומרים משהו עצבות, תגיד, כן, ברוך השם, יש כוחה בדברים טובים. ואנחנו מסתכלים רק על הרע, כי זה דרכו של אדם. אמר אחד, חכם, אומר, כשהאדם יש לו הרבה שיניים בפה, 32 שיניים, לב נתיבות, 32, זה הרבה. אבל האדם אף פעם לא מרגיש שפה יש שן או שם יש שיניים. כשמורידים לו שן אחת, הלשון הולך למקום הזה, הוא מיד אומר, פה אין לי שם. במה הוא מרגיש איפה שאין? בחסר, וישכנו בחסרות.
איפה הוא שוכן בחסה, ושם הוא, אדם רואה איזה דבר שחסר לו, בפרט אם הוא ראה אצל חברו והוא אין לו, זה כבר חיסרון גדול ש... שמחסה נגד, שוקל כנגד כל הטובות שיש לו. למה? כי לא חלו רחמיו, כמה רחמים השם עושה לנו, כמה טובות. למה נעלים עינינו מן הטוב ונסתכל על רע, ונעשה רע לעצמנו, ונדכא את עצמנו, ונעשה עצבות, למה? במקום זה אדם ירגיל וידבר לעצמו ולבני ביתו. מדי פעם מדבר עם אשתו, בואו נראה את הטוב, בואו נעשה, בואו נעודד אחד את השני, ויהיה לנו שמחה, וגם הילדים ירגישו שמחה, וגם יאהבו יותר את החיים, וינצלו יותר את התורה. בואו נברוך לך שאנחנו זוכים, מי זוכה ללמוד תורה? כמה עמים יש? כמה אנשים יש? אנחנו כמה אנחנו? אני זוכר בזמנו כשהייתי בסין, ופגשתי את השר הדתות שלהם, ודיברתי איתו שיפתח איזה בית כנסת שהיה סגור מימי מלחמת העולם. שם היו ישיבת מיר שניצלה והגיעה לשנחאי. שם הייתה ישיבת בית כנסת היה סגור, ביקשתי לו שיפתח ליהודים, וגם על זה דיברנו, על זה מקווה. אז דיברנו ודיברנו, הוא שאל אותי, כמה אנשים יש לכם בישראל? אמרתי לו, אמרתי, אני חושב שאנחנו ביחד, אז היו הסינים, היו עוד קטנים, היה להם רק מיליארד בני אדם. אמרתי, אנחנו ביחד מיליארד ושמונים מיליון. ואז הוא צחק, צחוק גדול. אתם יודעים מה זה 80 מיליון כלפי מיליארד? כמה צריך עוד להגיע? אז כמה יש רק, שהיום אומרים יש מיליארד וחצי, ובהודו אותו דבר, פחות או יותר, לא יודע. ועוד ועוד ועוד. וכמה יהודים יש? אבל מי כעם מחי ישראל שאנחנו יכולים ללמוד תורה, לדבר עם הקדוש ברוך הוא? מי כשם אלוקנו בכל קוראינו אליו? אנחנו קוראים לו והוא שומע אותנו. מקשיב, כי שומע לביונים השם. ישמע אלוקים את שבעתם, ותעלה שבעתם אל האלוקים, ישמע את נעקתם. השם שומע, מאזין, רואה, מביט. בעוניינו, ראינה בעוניינו, ריבה ריבנו. למעשה מי שהתבונן, הלא כל העולם מיליארדים, וכולם על מה מדברים היום אחד. היהודים נלחמו כמה יהודים, קומץ קטן, הם איזה משוגעים, הם איזה. וכל העולם מדבר על זה, וכולם זה ככה. וכולם מתקיפים, עכשיו מגיע מתימן ומעיראק ומי. מדבר על איראן, כל העולם, וזה מתפשט ההשפעה עוד, עוד, עוד. כי הכל סביב עם ישראל. כי עם ישראל זהו העיקר, זה מה שהשם בחר מכל העם. אז אנחנו שנבחרנו, שייכים לעם הנבחר. ונתן לנו, בחר בנו כאן, נתן לנו את תורתו, תורת אמת. אז אנחנו נשב. ונתעצב ונגיד חסר לנו זה או שמה יהיה. גם הדאגות שאנחנו דואגים, מה יהיה עם המלחמה פה בצבאי בדרום. רבותיי, הגיע הזמן שצריך להתחיל לדעת האמת, שאין, השם הראה לנו כל הטעויות שטעינו. חשבנו שאנחנו הכי שמורים והכי חזקים, השם הראה לנו שאין, צריכים את הקדוש ברוך הוא, ורק אותו. ואין לנו על מי להישען, פשוטו כמשמעו, אין על מה להישען. משענת קנה רצוץ, שאי אפשר להישען עליה אפילו רגע. אין, לא על ה... למרות שהצבא הכי טוב, והנשק הכי טוב, והמודיעין הכי גדול בעולם, אבל כל זה לא יועיל ולא יוציא, אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שם, כל זה לא מציל ולא עוזר. אז השם רוצה שנפתח בו. שמראה לנו, כן לא נפחד. במקום לפחד, נתחזק, נוסיף ביטחון. נוסיף לחזק את האמונה שלנו. כמו שאמר להם משה, התייצבו וראו ישועת השם. מה התייצבו? איפה עמדו? הים כבר הגיעו, פרעו הקריב. מה נשאר? איפה? במה? אמר להם, זה החוכמה. כשאין לו רואים שום אור,
שום תקווה, התייצבו באמונתכם, התייצבו בביטחונכם, וראו ישועת השם. עכשיו ברוך השם הגיע אדר. נקווה ונתפלל שהאור של האדר הזה, אורה ושמחה, אנחנו נוסיף תורה, השם יוסיף אורה. זה לעומת זה עשה אלוקים. אנחנו נוסיף תורה, השם יוסיף אור. נוסיף לחזק, נוסיף להרבות אהבת אחים. גם אלה שהם רחוקים, נקרב כל מה שיכולים. לא שנעלים עינינו מן הרע, אנחנו יודעים מה אסור, מה מותר. לא נזוז מדבר תורה, מדבר אלוקנו יקום לעולם. התורה הזאת לא תשתנה, דברו וישתגעו כמה שהם רוצים. הם וגדוליהם וגדולי גדוליהם, לא יעזור להם, כלום, מאומה לא יעלו בידה. כי אפילו אבא קדק, שום דבר, לא יעלו. התורה היא שנתיתית, היא הממשל שלנו האמיתי, היא המשפט האמיתי, רק התורה. ואיתה נלך. בחודש הזה היה דבר מיוחד, למה יש כך שמחה? כי בחודש הזה היה החושך הכי גדול. הסתרת פנים הכי גדולה. הסתר מניין, מהתורה מניין, שנאמר בנוכי, הסתר, הסתר, הסתרה על הסתרה, על הסתרה. והיה הכל חשוך, הייתה גזרה כזאת, לא הבא, שהמלך שמולך על כל 127 מדינות, חתם והוציא צו להשמיד, להרוג ולבית כל היהודים ביום אחד. מי יכול לעליו? אין מי שיכול. בכל העולם, הקדוש ברוך הוא ברגע אחד, הביא את המן באמצע הלילה. אמר לו, עשה כן למוד אחרי היהודים. לא רק שהתבטלה הגזרה, ונהפוך הוא. אז יש לנו על מה לדעות. כבר ראינו ניסים ונפלאות שלא יקודם אותם. פה, בעצמנו, עינינו, ידינו ורגלינו, חווינו ושאלה. אנחנו חיים עדיין בתוך כל הניסים, בתוך כל החושך הזה, ניסים גדולים עדיין. רק נרבה תפילה, רק נרבה תורה, נוסיף אנחנו תורה, אז שם יוסיף אורה. ויהפוך את שלייתם על פניהם של כל אוהבי ישראל. זה מה שאמרנו כמה פעמים. והיא בנסוע אהרון, כך פרשתי בסייעת הישמעה. מה זה בהיא בנסוע אהרון? אהרון זה אהרון התורה, נכון? מה זה בנסוע אהרון? כשמסיעים את התורה, כשמרחיבים גבולות התורה, כשמרבים בלימוד תורה, זה נראה ישוע. ארון נוסע, תורה. אז מה קורה? אז משה מתחזק, כדי משה מתחזקים. והיה כאשר ירים משה ידו, וגבר ישראל. אז מה אומרים? ויאמר משה, קום השם, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. כשקוראים את זה בפשטות, חושבים כאילו חלילה מצטער, כאילו השם יושב או שוכב, ובאים האויבים מסביבו, ומשה אומר, קום השם, וכי יש, יעלה בדעת לפרש שטויות כאלה ככה, אלא קום השם, כשאנחנו לומדים, ואתה הגדלנו כוח השם. יש לנו כוח על ידי תורתנו, על ידי עבודת השם, להגדיל כוח של מעלה, אתה הגדלת כוח השם, שמהרבה מברך, יתעצם ויתגדל ויתקדש. אז על ידי זה יקום השם, שיתגלה הוד מלכותו בעולם, זה קום. לקומם, ואז ויפוץ אויביך, וכיבו יש לו אויבים, שהוא יכול לה. אומר רש"י במקום, אויביך זה אויבי ישראל, וינוסו משנאיך זה משנאי ישראל. כשאנחנו מסיעים ארון התורה, מוסיפים בתורה, אז השם קם ומראה את כבוד מלכותו בעולם, ומראה גם את כבוד מלכות ישראל, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. ונודע השם לבדו ביום ההוא, ומלכותו בכל משל. כדאי גם, וזה השם, להוסיף תורה בפרט שבת וראש חודש סמוך, יומיים, שלושה ימים של ראש חודש, הזכרנו כמה פעמים. עכשיו, מי שעוד לא למד את החלק השישי של חזון עובדיה על שבת, התחילה עכשיו,
השבת הזאת זה החודש האחרון של החורף, חלק שישי. הוא קצר כי בעוונותינו הרבים בחלק הזה, מרן עליו השלום, נקרא לישיבה שמעלה, ויושב בהיכל גדול, כולו היה תורה כל ימיו בלי הפסק. מי יודע באיזה היכל שאנחנו נלמד התורה שלו. אבל היות והוא חלק קטן, אז כדי כבר להתחיל גם חזון עובדיה של פסח. זה כבר שייך ניסן, אבל לא לחכו עד ניסן, כתוב משני. 30 יום, כתוב בגמרא, זה מיום פורים מתחילים, לאכול פסח. ואני אומר לכם, אם נתחיל מהשבת הזאת, יש כבר שהתחילו מזמן ועוסקים בזה. וזה טוב מאוד, יעסיקו עוד ועוד לחזור ולשנן חוד פסח, כי ההלכות שלו חשובים. וכשלומדים ההלכות, חדוש ברוך הוא נותן סייעתא דשמיא. חוד שבת צריכים תמיד, פסח זה דבר בעיתו, וזה הזמן. בראש חודש, יכול מראש תלמוד לומר, בראש חודש להתחיל, אז קצת זמן, כי זה חלק קטן, הלכות שבת השישי, כרך שבב, ולהתחיל במשנה מרץ את החזון העובדיה של פסח. האלף ישמע בהתחלה הלכות של חודש ניסן, של החמץ, של מה קונים, מה אסור, כלים, כל הדברים, איך מכשירים, איך... אם עם תערובת של חמץ, לא ישאיר דבר גדול וקטן. אחר כך ליל הסדר, שאדם מדע יכול. דיני מצה, דיני סיבה, דיני ארבע כול. כל זה צריכים שינון וחזרה. וגם אם ישנן אדם כמה בדרושי אגדה, כדי שיהיה לו מן המוכן בליל הסדר, והגעת, למה קוראים לה אגדה? והגעת למלך, קרא אגדה להגיד לבנים הקטנים באותו ליל, לתת להם לקרוא. פעם נזרוק איזה פירוש, איזה סיפור, לא מעריך את הרחרק, ויאמר לחוצרים השם עמכם. אז כבר כל זה כדי להתחיל, ואז השם מתחיל לראות האור של הדר, האור של פורים, האור של פסח, ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך, ויאיר לנו השם מתוק האור בעיניים במהרה בימינו, אמן ואמן. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה ולינוי, שמברך את כל הקהל הקדוש הזה, וכל השומעים, בכל ברמה ובכל אתר ואתר, מלכדי עלמא יברך יתכון, יזכי יתכון, שמע בכל צלותכון, ברכונו תשתזבונו כל צרה ועקתה, והממרד אדוני בסעתכם, ויגן בעדכם, פרוס סוכת שלמה עליכם, ויטע ביניכם ובינינו, אהבה ואהבה ושלום ורעות, ויברך את כל חיילינו, את כל אנשי הביטחון, השם ישמרם, יגן בעדם, יפרוס סוכת שלמה עליהם, וירחיק מעלינו כל השנאה והקנאה והתחרות, ונהיה מאוחדים כולנו לעשות רצון אבינו שבשמיים. אדוני לאבותיכם יוסיף עליכם ככם אלף פעמים, ברך אתכם כאשר בעסקו לגדל בניכם, נותכם מתורה ומצוות, ופועל מעשים טובים. ובא לציון גואל ונאמר אמן. רבי חנניה.